מיה ודונה משחקות. מי זאת? מי זאת? דונה? מה, היא משחקת איתך? היא משחקת איתך? מה היא עושה? בואי, בואי. את לא מפחדת ממנו. מה יצא לך מאמא? איזה כיף. תני לה משהו לאכול, תני לה. אל תפחדי. יואו, איזה מדהימה. אתה רוצה שאני אביא לך? מה את מביאה לה? בואי אליי מיה, בואי. בואי אליי. היא תבוא איתך, היא תבוא איתך. דונה בואי. את גדולה מהחיים, את גדולה. איפה היא? איפה לך דונה? בואי מיה, בואי. הנה דונה בעגלה, מיה. בואי מיה, בואי. בואי, דונה, בואי. בואי מיה, בואי אליי. בואי אליי. מה בובי, מה? בואי, בואי. בואי נלך וואו, בואי. בואי איתי. בואי מיה. היא לא רוצה. בואי מיה, בואי ממי. בואי, נזיז אותה? נזיז אותה? כן? מה זה? אני מצלמת אותך. מה זה? בואי ממי. בואי, בואי לאמא. מה יש לך ביד? מה זה? מה זה? דובונים. היא הכילה אותה בגלל זה הכל התחיל. תני לדונה. תני לה עוד, תני לה עוד. איזה בובה ילדה. היא עושה איתה חצי. תעשי לה טובה. תעשי טובה לדונה. יפה, יפה. טובה לדונה. טובה, טובה. תעשי טובה. איזה מקסים זה. עכשיו, זה מופיע במצעד כאילו בזכות עצמו, הרפובליקה הזה, אבל... מי זאת? איך קוראים לה? דו? לקח אותו ועשה לו קצת קיצוצים. דו? באלבום שלו, שופע לי 2. אז באמת תודה רבה.